אני כל כך אוהב את משיכות המכחול שלו. כל כך משוחרר, אינטואיטיבי. וכמה כעס גם. לא? איזו אשליה של עומר. פרספקטיבה קווית. איך קווית? זה פרספקטיבה ציורית. סליחה, אדוני? כן, זו שאלה קלאסית. אתה יודע כמו שירותים? יופי, תודה. וואו, איזו קומפוזיציה פוסט-מודרניסטית. להגיד כל כך הרבה בכל כך מעט. נהיה קצת קריר. תגידו, מאיפה אתם יודעים כל כך הרבה על אומנות? מתערוכת האומנות הישראלית 2019. תבוא, נהיה שם, אולי תלמד משהו. בנק הפועלים מזמין אתכם ליהנות מתערוכת אומנות ישראלית 2019. כל הכנסות התערוכה תהיינה מוקדשות לתנועת הנוער כנפיים של קרמבו ולאומנים. התערוכה תתקיים בבניין הנהלת הבנק במוצאי שבת ה-21 בדצמבר. גם אומנות וגם משמעות. אז יאללה קרמבו, אם תשימו לב לקווים... קיציס די, פשוט די.